אתמול, אחד הימים הכי לא סבירים שהיו לי בחיים. פעם בשבוע ראש הקט מסיימת לעבוד מאוחר בערב, אז כבר בבוקר היא נותנת לי מטלות. ב-2 אתה אוסף את הילדה מהגן, ב-4 אתה אוסף את הילד מהגן, ב-1 אמא שלי תבוא לעזור לך. הבנת? כי יש לך נטייה לשכוח דברים. יאללה יאללה, שמענו אותך. נוסע לפגישה בתל אביב, ברכבת פתאום הבנתי שאני לא מוצא את המפתחות של הבית. ההוא שישב מולי ברכבת רואה שאני עושה ככה תנועות של מאבד, הוא אומר לי, איבדת משהו, לא, אני בדרך לאודישן במיומנה ועכשיו אני עושה חזרות, מה אכפתך? חוץ מזה לא קרה כלום. לאמא של אשתי יש מפתח, היא באה באחת, ניכנס יחד איתה. סיימתי את הפגישה בתל אביב, היה לי זמן לשרוף, אז נכנסתי לדיזינגוף סנטר לשתות קפה. כשיצאתי מהסנטר, רציתי לשים את המשקפי שמש על העיניים, אבל פתאום הבנתי שאני גם לא מוצא את המשקפי שמש. איף! טלפון מראש הקט. מה? למה אתה עצבני? איבדתי את המשקפי שמש. תנסה לזכור איפה שמת אותם בפעם האחרונה. פי! איזה גאונה. גברת, אם הייתי זוכר, הייתי מוצא. ככה עוזרים, ככה מעצבנים. גם בבית, אני לא מוצא משהו, את הופכת כוס. סליחה, אני ביקשתי שתעשי סיאנס, אני רוצה שתעזרי לי לחפש. נכנסתי לדיזינגוף סנטר חזרה לקפה, שעה ורבע לקח לי למצוא את הקפה, למה זה שבנה את הדיזינגוף סנטר, הוא לא בנה קניון, הוא בנה מבוך. אלוהים יודע איך מסתדרים שם ומגיעים לחנויות. בשביל להגיע לקפה, הייתי צריך לעקוב אחרי הפירורים שנפלו לי מהקורסון שאכלתי כמו באמי וטאמי. הגעתי לבית קפה, אין משקפי שמש. איפה החיים שלי? עליתי חזרה לרכבת של רחובות, 12:30 אני יורד מהתחנה, ואז אני רואה שלט, ברוכים הבאים לרכבת אשקלון. ירדתי תחנה אחרי. אמרתי, אני אתקן את ראש הקט, כבר מאוחר מדי, אני בא להתקשר אליה, אני רואה שאין לי בטריה. אני מתחיל לחייג, אני מקבל טלפון מז'ול. ז'ול, הפסיכיאטר שלי. אני אומר לו, תקשיב, אין לי בטריה, אני חוזר אליך. תקשיב לי טוב, מונני, בטריה בראש שלך נגמרה. את צריכה היום לבוא אליי למרפאה ולהחליף כדורים שלך את מסתובבת בחוץ במצב מסוכן לך ולציבור. אם את לא באה עכשיו למרפאה, נחבא הטלפון, נגמרה הבטריה. כמו מסכן, התחלתי לבקש טלפונים מאנשים שהסתובבו ברכבת. כולם אומרים לי, לא, אין לי טלפון, לא. גברת, את לא מזהה אותי? ערב סביר, ראש הקט, נו, מטומטם שמתלונן כל הזמן שלא טוב לו. לא בעלך, אני, לא משננו, עד שמישהו הסכים להביא לי את הטלפון, אני בא לחייג לראש הקט, פתאום אני נזכר שאני לא יודע את הטלפון שלה בעל פה. אמרתי לו, תגיד, יש מצב קודם אני אתקשר לזה, 144, חטף לי את הטלפון ורץ, ברח, יאללה, לך קיבינימן. אמרתי, טוב, די, אני מזמין מונית נוסע הביתה, אי אפשר להמשיך ככה. הוצאתי את הארנק, אין לי מזומן, בזבזתי אותו על קפה, ואת הכרטיס אשראי, כנראה שכחתי בבית. הלכתי מאשקלון עד רחובות, 25 קילומטר ברגל, וכל הדרך אני אומר, וואו, וואו, בטח דואגים לי, הרקתי אותם מסכנים, הם לא יודעים איפה אבא שלהם, אני נהדר, הם בטח משתגעים מרוב דאגה, משתגעים. הגעתי ב-10:30 הביתה, אני שם את היד על הידית של הדלת, הדלת פתוחה, נכנסתי הביתה ואמרתי להם, אבא פה, להירגע, הכל בסדר, לא קרה לי כלום, היו כמה תקלות בדרך, אבל עכשיו הכל בסדר, אני פה. שקט בבית. אף אחד לא ניגש אליי, לא קורה כלום. אני מסתובב בין החדרים, כולם ישנים. רגועים, כיף להם, נחירות, שמיכות. מי אני? מי אני? מה אני בכלל? אני יש לי נטייה לשכוח? אני? אתם שכחתם אותי, את האבא שלכם, שכחתם חצופים כפויי טובה. אותי שכחתם, אותי.